בפרקים הקודמים של החממה. מה אתה רוצה לעשות? לשבת ולחכות עד שאבא שלך יקדם אותך? תגיד, מה אתה יכול לספר לי על ג'ודי? אפשר להיכנס למחשבים שלהם אם את בעניין. מה? מחשבים של המשטרה. יש! אני צריכה שתצא מחר עם המשלחת שלכם לשיגור ותשיג לי את קוד השליטה של הלוויין. רובי? אני גאה בך. מי זו? דינה. אני עושה פה באמצע הלילה. אתה שואל אותי? ללכת לטפל בזה? עזוב. מרקוס. אני לא לרגיל. נו, את יכולה להגיד לי לאן הולכים? ולמה בשבע בבוקר? זה לגמרי מוציא מאיזון את השעון הביולוגי. נו, אתה סומך עליי או לא? אחרי העצות שנתת לי עם אלונה, אני לא כך בטוח. טוב. פה זה היה, אני ישבתי לי בסבבה שלי וקראתי ספר. אוקיי, רגע, קראת ספר? נו, יכול להיות שנמנמתי קצת. ואז פתאום התעוררתי מאיזה אור חזק, וראיתי את רובי הולך לכיוון הזה. ולמרות שהייתי מסולברת, אז התחלתי להתקרב, ואז כאילו, פוף, הוא נעלם. טוב, בוא, אני אראה לך. מה היה לחפש פה? שאלה מצוינת. בדיוק בגלל זה רציתי לחזור לפה באור יום. בוא. מה זה? מה זה, מתי? אתמול זה לא היה פה, אני נשבעת לך. ארזתי את התיק, חיבקתי את ההורים, עשיתי מסיבה לכל החברים, כל החיים רצים דבר אחד, והנה זה קורה, ואני כל כך לבד. מול הכיתה עומד כפו מאוב, ואימא רוצה להיעלם אל תוך האדמה, ורק עוד צעד קטן מפליג, הצעד הכי מפחיד. זה כמו לפרץ ממטוס שלי. בוקר טוב, יפה. היי, מה זה? תפתחי. אוקיי, לא ממש הבנתי. חשבתי שאולי נפתח דף חדש. תראי, אני יודע שהייתי דוחה ומעצבן בתקופה האחרונה, ושאת כל הג'יפה שלי הוצאתי עלייך, ועל זה אני מבקש סליחה. ואם את מוכנה, בא לי שנפתח דף חדש. מוכנה. אני שונאת שאנחנו רבים. גם אני. סתם עם זה. לגמרי. זה היה עניין אחד. העניין הנוסף הוא... בשביל הדף? לא, לא, בשביל הגבס. את היחידה שעוד לא רשמת לי משהו. איך? מושלם. משימה, נשארים מול עורבים. תדרוך בקפיטריה עוד 10 דקות.
אוקיי. קדימה, חברים, להזיז ישבנים. יאללה, אפ על הרגליים. בוא נלך לכסח כמה עורבים. יאללה, דינה, צריכה ללכת. לא, נו, שנייה. הם אמרו עוד 10 דקות. לא, אני לא מאמינה, אני חותמת לך. הם שמו את זה בלילה אחרי שהלכתי. מי? רובי, לא יודעת. אולי פשוט לא ראית טוב בחושך. השלטים האלה נראים כאילו הם הרבה זמן. לא, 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 זה לא הגיוני. אני ראיתי את רובי ממש פה, אני בטוחה. איפה היית בדיוק כשראית אותו? שם. נו, זה מרחוק. אולי ראית סללית של חיה או משהו. יש כאן הרבה חזירי בר וגם שואלים. מתי, תקשיב לי טוב, נו. למרות שיש הרבה דמיון, אני עדיין יודעת להבדיל בין רובי לבין חזיר בר. נו, את אמרת שנמנמת קצת. אולי משהו נכנס לך לחלום. זה קורה לי המון. פעם אחת חלמתי שאני אוכל קוטג' מקולקל, ואז קמתי עם כאב בטן. מתי, תקשיב לי טוב, נו, אני לא חלמתי את זה. רגע. מה? רגע. הספר, נו. אני השארתי אותו פה מהלחץ. הנה, הם לקחו את הספר, נו, יותר הוכחה מזה? הוכחה למה? מה, שמישהו ראה אותך, ארגן שלטים, תלה את הסרטים האלה של המשטרה, ובסוף צ'יפר את עצמו עם הספר שלך? יש לך רעיון יותר טוב? אולי החזיר בר שלך יושב עכשיו וקורא קוד דה וינצ'י? טוב, דינה, לא בא אליי אחר, תדרוך. אולי פה ישבת בהתחלה. אתה לא מבין איזה חמוד הוא היה. גם כל הבית היה מסודר, גילו מרי פופינס התחילה לעבוד אצלו. די. כן, והוא גם העיף את כל הלוחות המלחיצים האלה עם התמונות של אמא. נראה לי שמשהו מתקדם שם. בוא'נה, אבא שלך, מה זה קול? גם אתה פגשת אותו? הוא ליווה אותי. מה הסיפור שלך? נראה לי חסר קצת קורסון בשוקו, לא? עליי. תגידי, זה אותו יפתח שייבש אותך לפני יומיים? א', זה לא עניינך. ב', נראה לי הוא סתם חטף איזה התקף חרדה או משהו. הוא בסדר עכשיו. טוב. רק בלי שטויות, כן? איזה שטויות? סתם, לא בא לי שיבאס אותך שוב. פוי, לאן הגענו? אח שלי הקטן שומר עליי מבנים. לא, אין מצב שחלמתי את זה, זה לא הגיוני. חבל באמת שלא חלמת, שהרס לי את כל הסיכויים עם אלונה. די, תפסיק להאשים אותי כבר. אתה הרסת את זה בעצמך כשנשפכת בפניה כמו איזה ג'לי. מה, איפה הייתם? אה? סתם, עשינו איזה טיול בוקר. כן, כן, הלכנו לראות חזירים. חזירים? כן. בגלל שבבוקר הם הכי רועשים, אז רצו ללכת לראות אותם, כי הם עושים הרבה כאלה, זה כזה, אז הלכנו לראות. בוקר טוב, גיבורים. מלך, מה יהיה לי? טוב, בוקר טוב, מתי. טוב. אז מה, נהנית אתמול? וואי, כן, אירוע של פעם בחיים, ועוד לראות אותו מקרוב, אז בכלל... בכלל, אני נורא מתעניין בתחום של אסטרופיזיקה, זה תחום שמאוד מדבר אליי. אז הכל בסדר איתכם עכשיו? נראה לי שכן. יופי, את נראית הרבה יותר טוב. זאת אומרת, הפסקת עם החקירות הסודיות שלך? כן, אה? נהייתי קצת גשש בלש בזמן האחרון. האמת, זה הרס לי את הבריאות. שלא נדבר על היחסים עם דניאל. ברור. קלטת את החיוך המטופש הזה? לא אמרנו, די עם הגשש בלש. צודקת. תקשיבי, נט, אני חייבת תוך פול כוח היום. משימה ראשונה שבתור קפטנית אין מצב שאנחנו מפסידים. ברור, נקרא אותם. היי. כן? אפשר לדבר איתך רגע? בשביל מה? נו, צריכה לדבר איתך על משהו. אני די עסוקה עכשיו, ובכלל בחודשיים הקרובים. מה נסגר איתה? מושג. סליחה שנייה, לואיס רוצה להתחיל. בבקשה, תנסו. חברים, חנוכה מתקרב וזה אומר שהגיע הזמן לארגן את הנשף שלנו. נשף? יש לך עוד הרבה מה ללמוד. מה, גרשון מתקלט ואורנה דופקת שפגעתם ברחבה? רגע, נשף זה בזוגות כזה? מגניב. או שיט. פשוט איזה לחץ, זה מה שצריך להזמין, להתלבש, נהיה... לא, לא, לא טוב, לא טוב. אוקיי.
השנה החלטנו לחלק את המטלות בין שני הבתים. בית אחד יארגן את הנשף והבית השני ינקה את המקום אחרי הנשף. עכשיו ברור לי ששני הבתים היו מעדיפים את המטלה הראשונה, לכן הכנתי לכם משימה קטנה. כמו שכולנו יודעים, מנהיג טוב הוא גם איש שיווק. הוא חייב לדעת למכור. כל בית יקבל מאיתנו 100 סופגניות, ומה שעליכם לעשות זה להחליט על אסטרטגיה שיווקית, לצאת ולמכור. הבית שיגיע בסוף היום עם הרווח הגדול ביותר ניצח ויוכל להתחיל לארגן את הנשף. הבית השני יוכל להתחיל לאסוף חומרי ניקוי. אני מת על האקשן הזה. הסופגניות, הדוכנים והקופות במכוניות. יאללה רשף, אל תשחקי אותה. המשימה שלכם מתחילה עכשיו. למה את לא הולכת איתם? אני לא הולכת לשום מקום. מה את רוצה? אני רוצה שנדבר. אנחנו נדבר בהזדמנות אחרת, שאת תצטרפי לחברים שלך. אין בעיה. מבחינתי, אתה יכול לדבר איתי גם לידם. 10 דקות באולם. אני אחת לא רואה, אבל שבחזרה לעתיד זה כל סוגיון לילה נשק. אני לא מבינה על מה אתה מדבר. הרי הסרט הראשון בטרילוגיה נגמר בנשף 50's. תחשבי איזה גאוני זה יהיה. רגע, אל תגידי שלא ראית בחזרה לעתיד. לא, האמת שלא יצא לי, לא. זה הרפתקה, זה כיף, זה מותח, זה מצחיק. זה כבר נשמע לי מנג'ס. טוב, אתה רואה שאני משתפת פעולה, אבל אתה יודע שזה פתטי כל התחרויות האלה. אני אגיד לך מה זה פתטי. להישאר אחרי הנשף ולנקות את כל הג'יפה של כולם. זה פתטי. אז בואו נתרכז שנייה ונחשוב על תוכנית פעולה. תוכנית פעולה? בוא נגזים. סך הכל למכור סופגניות יומיים לפני חנוכה. ילד בכיתה ג' יכול לעשות את זה. שמת לב שאלונה לא באה איתנו? זה בטח בגללי. בטח מה זה כועסת? טוב, מה אתה תצא מהסרט? לא כל העולם סביב סביבך. בטח סתם. יש לי איזה משהו. לא נראה לי. חתיכת יצור צבוע, נטלי הזאת. מה עשתה לך? סתם. אני חושב שאני אעזור לה באיזה משהו, אז לקחתי אותה ל... לא. מה? לא, לא משנה. טוב, בואו שנייה. עכשיו זה שלב שאתה אומר להם שמנהיג זה כמו סופגניה, עגול ושמנוני, מריבה באמצע. זה, סתם מציקה. אוקיי, אז זה ברור שאף אחד מאיתנו לא רוצה להישאר אחרי הנשף ולנקות, ולכן... מה שזה אומר זה שאנחנו חייבים לנצח במשימה היום. מה התוכנית אבל? מה התוכנית? למכור סופגניות, מה התוכנית? ילד בכיתה ג' יכול לעשות את זה. אז יאללה, לעבודה. מה יש לו היום? אותה מחלה שלך, גם אותו מי שחריף פנה. סופי, אפשר לחנק אותך באיזה רעיון? בטח, תהנה כולם, בוא תציע. עזבי אותך מכולם. נעשו כל מה שאנחנו נגיד להם לעשות. כל מה שאת תגידי להם לעשות, בסדר? עדיין בא לשמוע מה כולם חושבים, אבל תשמור על הרעיון שלך. טוב, אז יש לנו 100 סופגניות שאנחנו צריכים לקרוא ברווח הכי גדול שאפשר. בואו נהיה יצירתיים. מי רוצה להתחיל? דניאל? אולי אתה? לא, עזבי. טוב, יאללה רון, בטוח יש לך משהו. כן, אוקיי. אני חשבתי ככה, 1+1. כל סופגניה גדולה שאתה קונה, אתה מקבל את הקטנה בחינם. אמא שלי מכורה לשטויות האלה. גרוע. ואז אתה מבזבז חצי מהסחורה על חינמים. לא הרווחת כלום. שנייה, בואו ננסה לפתח את זה או משהו. מה עם פרס? פרסים זה תמיד עובד. כל קנייה תזכה בכרטיס הגרלה למשהו ממש שווה. ואז אתה מבזבז את כל הכסף שלך בלקנות משהו ממש שווה. טוב, סיימתם? תקשיבו מה עושים. הולכים לחנות, קונים בד לבן. קונים צבעי גואש, מרימים דוכן, תולים שלט ענק. יום התרמה לילדים נזקקים. תגידו לי, מי לא יזרוק כמה ג'ובות בשביל להרגיש שהוא עשה מעשה טוב? מי, אה? ועוד לקבל איזה סופגניה. אני לא חושבת שזה לעניין לשקר ככה. זה שקר לבן, במי אנחנו פוגעים בדיוק? זה ווין ווין. טוב, בואו נשמע עוד רעיונות ונחליט ביחד, בסדר? $20? על 6 סופגניות גדולות? אמרנו כל גדולה מוכרים ב7. זה היה להם יקר מדי, אז קצת הורדנו. תגידו, אתם יודעים שאנחנו בתחרות או שסתם באתם פה לעשות צחוקים?
הסופגניות הכי טעימות שתאכלו בחיים שלכם! סופגניות איכות עם ריבת תות! סופגניה! דינה, תלכי לבדוק מה קורה עם הנשרים. בבקשה. תודה. מה אכפת לך מה הם עושים? אני רוצה לדעת כמה הם מכרו. היי, בכמה אתם מוכרים? קבל. אין מחיר. מה זאת אומרת? קחו, תאכלו, תהנו, תשלמו כמה שנראה לכם. טעים. וואלה, טעים. מלכה. טוב, אתם שומעים? הם עדיין לא התחילו למכור. באמת? כן, בחיי. הם פשוט עומדים שם ומדברים. קול. שבדרך חזרה יעצרו, יקנו איזה מטטה יפה, מגב, יאה, כזה משהו טוב. תקשיב רגע, קפטן, חשבתי על קונספט, לנשף אם נזכה. מה זאת אומרת, אם נזכה? כשנזכה, אז... כשנזכה. כן, אז חשבתי על נשף 50's כזה, אתה יודע, בחזרה לעתיד, כמו שעשו בסרט. כמחווה לטרילוגיה, עם תלבושות והכל. תגידו, איפה אלונה? לא ראיתי אותה כל היום. היא לא הגיעה. כנראה באשמתי. או שלא, אבל... לא לא ישנתי כל הלילה. מקווה שמרוב גאווה. עשית יופי של עבודה. אני לא ישנתי מרוב בושה על מה שעשיתי. הם הזמינו אותנו לשם בתור אורחי כבוד, ואני פשוט באתי ובגדתי באמון שלהם. אבל המתוקה, אל תטרידי את עצמך לזה, בסדר? עשית משהו שבסוף יודו לך עליו. ובכל מקרה, מה שהיה, היה ונגמר. מה אתה הולך לעשות עם הקוד הזה? זה לא עניינך. את שלך עשית, ישבתי למקצוענים לעבוד, אוקיי? אני מעלה אותך עכשיו על מונית, ואת מצטרפת למשימה של החברים שלך לפני שיהיה מאוחר מדי. מצטערת, אני לא יכולה. אני הולכת להתקשר לסוכנות החלל לספר להם הכל לפני שיהיה מאוחר מדי. תגידי, את השתגעת? מה את חושבת שזה משחק? אם את חושבת שאת מתעסקת פה. אני לא רוצה לשמוע ממך אף מילה יותר בעניין, ואני מתכוון לזה. אני מצטערת, אני לא יכולה. אלונה! אלונה, לאן את חושבת שאת הולכת? אולי כדי שנתחיל לעשות משהו, העורבים כבר מזמן התחילו למכור. קודם נחליט מה עושים ורק אז נתחיל. מה איתך, יש לך היום? האמת שאני שונאת סופגניות, אז קצת קשה לי לחשוב על דרך למכור אותה. מה? איך אפשר לשנוא סופגניות? לא יודעת, זה 500 קלוריות לכל אחת, זה רעל. אני מת על הרעל הזה. טוב, אולי פשוט אתם יודעים, נשים פה הליכון או מכשיר כזה של ספינינג וניתן לאנשים לרוץ שעה כדי להוריד את הפצצת קלוריות הזאת. מעניין. מה יש לך? אני צחקתי. רגע, 500 קלוריות? את בטוחה? כן, בזאת הגדולה, זאת אומרת. ובקטנה? 200 קלוריות? כן, משהו כזה. מעולה. יש לי את זה. מה? אנחנו הולכים לשווק את הסופגניות הקטנות. היא סופגניות בריאות. אותו הטעם, אבל הרבה פחות משמינה. מה זה ייתן לנו? ברגע שמשהו בריאותי, אתה משלם עליו הרבה יותר כסף. ככה זה עובד. אבל מה נעשה עם הסופגניות הגדולות? הם יהיו סוג של פיתיון. אותם נמכור ממש בזול, נגיד ב-3 שקלים. ואת הקטנות הבריאותיות נמכור ב-12 שקלים. מה אתם אומרים? באמת חושבת שאנשים מפגרים לשלם פי 4 למשהו יותר קטן? זה כל הקטע בשיווק. הייתם פעם במסעדת יוקרה? המנות שם הן בגודל של אפונה, ועדיין אנשים שלמים על זה ים של כסף ועוד יוצאים שם רעבים. האמת? נשמע טוב. יאללה, דנה וגלי, אתם תלכו לקנות נייר צלופן וסרטים לקשירה. רון ואיתן, אתם תלכו לקנות בריסטולים וטושים. אנחנו מתי נסדר פה את העמדה. רעיון גאוני, תודה. רון הכי מטומטם ששמעתי בחיים שלי. פועל של החממה. אני מדבר עם רותי, אמא של אלונה. מה שלומך? לא, לא קרה כלום, הכל בסדר. כן, בסדר גמור. רק רציתי לאחל לך חג שמח ולספר לך עד כמה אנחנו מרוצים מהבת שלך. כן, אני יודע שהיא בת יחידה ושאתם גאים בה. גם אנחנו. כן, היא תלמידה למופת. אני יודע, אני יודע. אז תודה לך. להתראות.
שמות החלל שלו, במה אני יכול לעזור? בבקשה. אני בכך עוד אחד במתנה. אז אני סופגניות מאות, אין קלוריות. 3 שקלים לרגילה? אתם לא מאמינים. מה? אנחנו יכולים את הסופגניות הקטנות שלהם ב-12 שקל. מה? שיהיה להם בהצלחה. גרידים. תרצה אולי סופגנייה בריאותית? רק 200 קלוריות? מה, אורון, כמה סופגניות כבר מכרנו? אחת לאחות של גרשון שבמקרה עברה פה. אז אתה מבין? זה לילדים שאין להם בתים ואין להם כסף לקנות סופגניות לחג. אז במקום פתק אתה מקבל סופגניה. מה אתה עושה? רגע, גיל. תקשיבי, לא בראש לי לנקות, בסדר? ואני לא אתן לחברה שלך לדפוק לנו את המשימה. אוקיי, אבל אתה לא יכול ללכת מאחורי הגב שלה עם רעיון שהיא לא רצתה, דניאל. טוב, נט, מה נסגר? אמרנו שלא רבים יותר. כן? ואמרנו שלא משקרים יותר. סליחה, אני מצטערת, זה ממש לא נכון מה שהוא אמר לך, אנחנו לא מתרימים פה. תורים טובים. שלום. כמה השלוש האלה, בבקשה? 21. ברדק. יש לי רק 10 שקלים, אחי. לא נורא, גיבור. שיהיה לך חג שמח. חג שמח. תודה, חג שמח. חג שמח. 228. יש! אתה רואה? הכל טוב. בלי לחץ ובלי נאומים, בלי למכור במחיר מופקע. גבר, גבר, ברח זוגניה. לא, לא, זה טעים. היי, בנות, מה קורה? אתן אחרי אימון? אולי בא לכן איזה סופגניית בריאות? רק 200 קלוריות לסופגניה. יפתח, ספר לנו בבקשה מה הייתה האסטרטגיה שלכם. אז האמת שזה קרה די ספונטני. מתישהו עלה לי הציע שבמקום שנקבע מחיר, אז ניתן לאנשים להחליט כמה הם רוצים לשלם. ותכלס, זה באמת עבד לא רע. יפה, רעיון קצת מסוכן, אבל מקורי. ומה איתכם נשארים? איך אתם תקפתם את העניין? האמת, שבהתחלה לקח לנו הרבה זמן להחליט בינינו מה הכי כדאי לעשות. אבל אז עלינו על משהו. החלטנו למתג את הסופגניות הקטנות כמוצר איכותי ובריא יותר. ארזנו אותם יפה, כתבנו עליהם שהם לא יותר מ-200 קלוריות, וככה מכרנו אותם בהרבה יותר כסף. ומה יצא מזה? בהתחלה, על הפנים. עד שפתאום עברו איזה שתי בנות שסיימו שיעור ספינינג, הם אכלו, התלהבו, וקראו לשאר החברים המתאמנים שלהם ממכון הכושר, והם קראו לשאר החברים שלהם. בקיצור, מכרנו את הסופגניות הקטנות תוך 20 דקות. והגדולות? זה היה הפיתיון. האמת, טרפנו הכל בדרך לפה. אני כבר מרוצה. טוב, שני הבתים בחרו בשתי גישות לא קונבנציונליות, מאוד אמיצות. אבל עכשיו בואו נראה מי ניצח. יפתח, כמה כסף הרווחתם? אנחנו הרווחנו 228 שקלים. סופי? 50 כפול 12, 600 שקל. נשארים. אתם ניצחתם, כל הכבוד. הלך עליהם. הלך על נשף 50's. אני מצטער להודיע שבשעה 9:07 עבד הקשר שלנו עם הלוויין בנימין. מן הסתם, זה לא יום שמח לסוכנות החלל הישראלית. שנים של עבודה ירדו לטמיון. האם נבדקת אפשרות לפעולת טרור מכוונת? כרגע אנחנו לא פוסלים שום אפשרות. You only see what your eyes want to see. How can life be what you want it to be? You're frozen when your heart's not open. You're so consumed with how much you get. You waste your time with hate and regret. You're broken.